ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו ויתור סודיות, לפרק השני של ויתור סודיות. הפרק הראשון היה ככה נורא סוער, נורא מרגש. גלשנו לתוכו בהרבה מאוד נושאים. הנושאים היו בין ההיכרות הראשונה, איך מגיעים בכלל לטיפול, איך המטופל מגיע לטיפול, איך המטפלת מגיעה לטיפול. אני אציג אותנו עוד פעם. אני משה, זו רעות. אנחנו לא מתארחים אחד אצל הפודקאסט של השני, זה פודקאסט משותף של מטפלת מנוסה שעובדת בתחום ומטופל מזה כ10 שנים בתחום של בריאות הנפש. אנחנו לא עובדים יחד ביום יום, היה לנו היכרות, אם לא שמעתם תשמעו את הפרק הראשון, היכרות מקרית ומעולה, ואנחנו באים לדבר פה על נושאים שהם לא מדוברים, נושאים שהם בוערים במטופלים, נושאים שהם בוערים במטפלים, ואנחנו ננסה גם בפרק הזה לעניין אתכם מאוד מאוד. בפרק הקודם יותר דיברנו על ההיכרות, על תחילת המפגשים, ועכשיו נצלול ככה יותר למה מתבצע בטיפול, מה הדרישות, איך זה מרגיש, ואנחנו מקווים שגם נגיע לאיך סשנים נגמרים, נשתף קצת מהחוויות האישיות שלנו, ויהיה מעניין. בטוח, אני מחכה. אז אני אתחיל בשאלה שבאמת שאלו אותי הרבה מתמודדים לגבי טיפול, ונגענו בזה טיפה בפעם הקודמת, זה באמת, איך את שופטת התקדמות, ואם אנחנו לפעמים מתייאשים, אנחנו לא רואים בציר זמן, דברים שאת יכולה לראות מהצד, איך לא מתייאשים, איך אומרים, זה הבן אדם הזה, אני כבר עובד אותו שנה, כל מה שאני אומרת לו הוא עושה הפוך, לא הולך איתו, כן הולך איתו, איך מחזיקים את האמונה הזו, שיש ביכולות שלך, בידע שלמדת, להוציא את הבן אדם, כי לפעמים, דרך אגב, את לא יודעת את זה, לפעמים את התקווה היחידה שלו, והוא לא יגיד לך את זה, אבל את תדעי את זה. אז איך את אוהבת לגשת לטיפול? שתדע אתה יודע, משה, אני רוצה להגיד לך. אגב, אני לא חושבת שאני יודעת לקרוא לך משה או משה. לי יש המון שמות. כשאני מספר, אני מושון. אני גם ספר, דרך אגב, מספר בבתים, גברים וילדים. ואצל החברים, אצל אמא אני תמיד מושיקו, ואני משה ומושיקו ומושון וכל הווריאציות. כל עוד שזה הסאונד מכוון לאוזן שלי, אני עונה. אני לא בררן, אז תקראו לי איך שאתם רוצים. מצוין, מצוין. בכלל, נושא של שמות זה באמת גם כן עניין. אוקיי. אבל אני אתמקד. איך זה באמת להיות מטפלת עם קשב וריכוז? אם כבר העלית את זה, איך זה נראה? כי בכל זאת התקועה איתנו 45-50 דקות. וואו, אתה יודע, זה משהו שלא שאלתי את עצמי עד השבוע, כשהזמינו אותי להתראיין בפודקאסט. קודם כל גיליתי שיש המון עובדים סוציאליים עם קשב וריכוז. יש לי איזה תזה שבניתי סביב זה, אולי אני אעשה איזה מחקר יום אחד. אבל איך זה להיות? רגע, אבל שאלת אותי משהו אחר קודם. על משברים, על משברים בטיפול. הנה, הפרעת קשב, אנחנו פותחים חלונות, ווינדוס. אז, אוקיי, האמת היא שאני נורא רוצה לענות לך, אבל אני לא יכולה לענות לך היום, כי הנושא הזה עדיין מעובד אצלי, עוד מעט שהתראיינתי, הדבר הזה הולך איתי. בוא נשמור להם את זה לפרקים הבאים. בדיוק, נשמור את זה לפרקים הבאים, כי אני חושבת שזה באמת מאוד מאוד מעניין, אבל פתאום אני הבנתי, אני אגיד משהו שהוא כן דווקא אולי לענייננו, שקשב וריכוז, בגלל שיש אותו להרבה אנשים, אז אתה יודע, אתה יכול להסתכל על זה בסדר, לכולם יש קשב וריכוז. נכון. אבל למעשה, זה באמת סוג של, לא אקרא לזה נכות, כן? אבל זה קושי. זה קושי בהתנהלות בעולם, עבורי לפחות. וככל שאני ניסיתי לנרמל את זה, ולא בטוב בעיניי, כן? כאילו עשיתי שגיאה בזה שנרמלתי את זה, כן? לעצמי, היה לי קשה להבין עד כמה זה משפיע עליי, דקה, יום. וזה חשוב גם לענייני הטיפול. ואני חושבת שדווקא בטיפול, כי אחד הדברים שאני לפחות חובה מיש קשב וריכוז, שאני מאוד יכולה להעמיק. כאילו כשאני מטופל, אני צוללת לעולמו. זה איזושהי יכולת, אני לא יודעת אם יש קשורה בהכרח לקשב וריכוז, למרות שאומרים שבאמת יש את המסוגלות הזאת. נכון. אבל זה גם משהו שהוא ככה סקרנות טבעית שלי, באישיות שלי. אבל כשאני מטופל, אני מצליחה כאילו, לא לחשוב על שום דבר חוץ מממש לצלול לתוך עולמו. אז בקטע הזה דווקא זה, אני חווה את זה כיתרון, כאילו בשיחה עצמה אני מתכוונת. כן, דווקא זו שאלה שכן עלתה שקיבלתי ממתמודדים, זה אם אתה מתחיל לספר איזה סיפור, ויש כאלה שהם מספרים סיפורים והם לא כל כך יודעים להגיע או לפאנץ' או בקצב, והאם את מוצאת עצמך פתאום
נזכרת שבשתיים את צריכה להוציא את הילדים, ויש לך אחר כך עוד איזה, כאילו מתוך כדי גם, יש לך איזה ניתוק כזה, אבל דווקא של המשימות של היום ומה שמטריד אותה, כי הוא עכשיו מספר משהו בינינו, קצת משעמם, וזה פחות מעניין אותי כרגע, ואחרי זה עושה איזשהו, חוזרת רגע למציאות ואיתו, כי בואי, בכל זאת עושים רצף של טיפולים, ולא, יש דבר כזה? תקשיב, שאלה מעולה, וגם נשאלתי בפודקאסט שהשתתפתי השבוע, גם נשאלתי עליה. תראה, בעיניי התשובה על השאלה הזאת היא יותר דינמית, כן, יותר כאילו קשורה לטיפול הדינמי. אוגדן דיבר על זה, סליחה על הקצת name dropping פה למה? שאנחנו אנחנו עושים. רוצים להעמיק. כן. דיבר על זה של בעצם, על אסוציאציות חופשיות של המטפל. אם אתה עכשיו מדבר איתי על איזשהו נושא, ואני פתאום בראש שלי בורחת לאוי, האוטו שלי במוסך, וכאילו מתי אני אעשה לו את הטיפול וכל מיני כאלה, אני רגע צריכה לעצור, אגב, אוקיי. ולשאול את עצמי, רגע, מה קרה פה? למה הראש שלי דווקא ברח לשם, או למה דווקא לאסוציאציה הזאתי? כן? לפעמים גם אני פתאום באיזו אסוציאציה של הילדות שלי, כן? נגיד, אני מטפלת הרבה בנערים ונערות. ולפעמים הם מביאים תכנים שפתאום אני, אתה יודע, באופן טבעי, זה מציף אצלי משהו מהחוויות שאני חוויתי. ופה זה בדיוק המיומנות של המטפל, של רגע לבדוק, רגע, מה צף אצלי עכשיו? ולמה דווקא זה? ואיך זה קשור למה שהוא אומר? ואיך אני עכשיו לא, מה אני צריכה להפריד? שזה באמת קשור אליי, ורגע אני אעסוק בזה אחר כך בהדרכה שלי, בטיפול שלי, בזה, כי זה עלה, ואני צריכה להתייחס לזה. ומה קשור כאילו לטיפול הזה, ואני יכולה רגע ללמוד ביחד איתו על מה שעובר עליו. ואגב, שעמום זה סוגיה מאוד מאוד חשובה להתייחס אליה, כי אם אני, אגב גם ירדמות, אני חושבת שלא כתוב, אין מספיק מאמרים. עוד לא ראיתי מישהו נרדם, אבל זה יהיה כן. מעניין. זה עוד לא קרה לי, אולי כי אני מעניין, אני אחמיא לעצמי. אתה קודם כל מדהים, אבל אני יכולה להגיד לך שזה כן משהו שקורה למטפלים, כאילו, שוב, זה לא קורה כל הזמן, וכאילו זה, אבל זה קורה בקצוות, ורגע נדבר באמת על שעמום. שעמום בטיפול, בניסיון שלי, הוא מיסוך. כן? אם אני יושבת מולך ואתה מדבר איתי ואני מוצאת עצמי שמשעמם לי, אני צריכה לשאול את עצמי, רגע, מה קורה פה? או שהוא מסתיר משהו, או שהוא מנותק ממשהו, כן? זה מסמן לך משהו. או שיש משהו. פה דיסוציאציה, כאילו איזשהו משהו שהוא חוויה כאילו שהיא טראומטית, שקשה לגעת בה. או שכאילו משהו קורה, זה לא סתם. שעמום, אגב, גם לעצמנו, כן? כשאנחנו משעמם לנו, אנחנו חווים איזה ריקנות, בדיוק כתבתי על זה פוסט. אנחנו חווים איזושהי ריקנות, הרבה פעמים אנחנו דוחים אותה, כן? זה כאילו תחושה קשה ריקנות, נכון? אתה מתחבר לזה? מי כמוך? מי כמוך יכול להבין? כן, דוקטורט על ריקנות. יפה, יפה, והרבה פעמים אנחנו כל כך עודפים ומנסים כאילו לסלק את איזה תחושה קשה, נכון? אני אחרי זה אגיד לך, זה משהו ענק, אז תמשיכי ואני חייב אחרי זה לשתף אותך במשהו. כן, תזכור. אני זוכר, בקטע הזה נזכור. אז לצורך העניין ריקנות, ואם אנחנו, אבל רגע, אם אנחנו מסכימים לשהות שם, אז זה צריך אומץ בשביל זה, כן? אנחנו הולכים הרבה לטיפולים בשביל זה. אנחנו תמיד בורחים מעצמנו. כן, בדיוק, אבל אם אנחנו בעזרת מטפל, או אנחנו יודעים לעשות את זה לבדנו, לשהות בריקנות הזאת, אבל לשהות, כן, כאילו רגע, מה יש שם? מה אני חווה? מה קורה פה? אנחנו עשויים גם לגלות שיש שם איזה כמו טוהר כזה, כמו דף חלק כזה, כמו, אתה יודע, כמו מטוס כזה שהוא כאילו כבר לא בשום מדינה, אבל הוא גם לא הגיע ליעדו, ואז יש ריק כזה, יש מין וקום, וזה מסמן לפעמים איזשהו שינוי של משהו נפרד, אבל משהו עוד לא התמלא. סתם, זה יכול להיות גם זה, כן? זה לא בהכרח זה, אבל אם אנחנו רגע מסכימים לשהות שם, ולא מפחדים מהמקום הזה של השעמום, של הריקנות, של התחושות שאנחנו באופן טבעי הודפים מעצמנו, אנחנו עשויים לגלות קסם. כאילו אני אומרת את זה בסוג של התרגשות, כי אני חושבת ששם זה תמון, אז כשאני פוגשת את זה בטיפול, זה בדיוק המקום שלי רגע להישאר סקרנית, מה קורה פה? אני חייב לתת לך משהו על זה, כי את יודעת, כל הפודקאסט הוא לא מתוכנן, והפודקאסט בהגדרה שלו זה כל אחד מביא את הצד שלו.
תראי איך את הבאת מהצד שלך, אני אתן לך מהצד של המטופל. מהמם. קודם כל, אני אגיד לך שאני מתפלא גם אחרי עשור, שתמיד אני לומד משהו חדש. הרגע לימדת אותי משהו חדש על מטפלים. חייב להגיד, אני סקפטי שתמיד אפשר ללמד אותי משהו חדש, אבל למדתי. קודם כל, העבודה שלכם, מעבר לזה שזה נראה שאתם עושים ככה עם הראש, אני פתאום קולט כמה מחשבה יש. רגע, איפה זה תופס אותי? רגע, אני מחברת, מוציאה, זה, כאילו כל העברות האלה. זה עבודה מטורפת, זה משהו שלא נחשפתי אליו, ותדע שבתור אחד אובססיבי, אני עכשיו כל הזמן אסתכל על המטפלות שלי בצורה שונה, ואני בן אדם שבוחן תביא את זה גוף למטפל. ותנועה, ואני אביא ואסביר לה. דבר שני, לגבי העניין הזה שאמרת על הריקנות, אני אספר לכם משהו אישי מאוד. לפני 3 חודשים חוויתי משבר מאוד מאוד גדול, אנחנו תכף ניכנס גם איך זה נראה ולמה. ואז הבנתי, בשיא המשבר, יש הגדרה, הרי יש משוגע, ויש פגוע נפש, ויש מתמודד נפש, ויש הרבה שמות למישהו שהוא חווה משבר נפשי. ואני דווקא התחברתי למושג החדש שנקרא מתמודד נפש. איפה זה בא לי? בדיוק ברקנות הזו. הייתי בשיא משבר. אני בן אדם נורא חכם ונורא מנוסה כבר בטיפול, ואני יודע שאני עכשיו נמצא אנחנו קוראים לזה אפיזודות, ואני נמצא באפיזודה דיכאונית מאוד גדולה. והנפש שלי סוערת, ואני מרגיש כמו באיזה לב של ים, וכולם מנסים לעזור לי, אבל סוער בי וזה שורף אותי וכואב לי, ואני נשאר בהתבודדות הזו שאת מדברת עליה, ואז אני אומר, עכשיו אני מבין למה קוראים לזה מתמודד נפש, כי אני צריך להתמודד עם הנפש שלי, ושום דבר לא יכול לסכך את זה. וזה כל כך מפחיד, מה שאת תיארת ביפה, אני ראיתי את השחור שלי. זה כל כך מפחיד לשהות ברגע הזה, כי אתה יודע שיבוא משהו יותר טוב אחר כך, אבל זה משהו שאתה לא יודע מתי. אני יודע שהסערה הזאת תחלוף, אני לא יודע אבל כרגע מתי, וכרגע היא מציפה אותי בטירוף. וזה ההתמודדות, זה משהו שלמדתי ב3 חודשים האחרונים על טיפול. הטיפול תמיד יכול לאתגר אותך. אתה צריך תמיד לזכור שזה רגע, שזה תקופה, זה יכול להיות שנה, זה יכול להיות חודשיים, זה יכול להיות שבוע, אפיזודה, אנחנו לא בוחרים כמה היא תסיר אותנו. אבל זה בעצם המהות להיות מתמודד נפש למי שלא מבין. זה הנפש סוערת, זה לאו דווקא אפילו משהו רציונלי, זה אפילו יכול להיות, מישהו מהצד להגיד, תגידו, מה, הוא השתגע? על זה מה שמרעיד אותו? אבל גם אני, שאני יכול להוציא את עצמי מהגוף ולהגיד, תגיד, על זה אתה עכשיו, עם כל הניסיון שלך, רועד? מה נסגר איתך? אבל הנפש שלנו, הדבר שאנחנו לא שולטים בה. ויש תוצרי לוואי שצריך, בדיוק מהמקום היפה הזה שאת אומרת, שאתה נכנס פנימה, אתה מבין אחר כך למה התנהגת ככה. וזה הקצה אור היפה שאת אומרת של משהו שיצא לדרך, וכשהוא יגיע, אתה תגיע עם תובנות חדשות, אתה כמו משהו שנשבר ומתאחם מחדש, אז אתה תהיה חזק יותר, וזה באמת תהליך מדהים, וזה מוביל אותי לעוד איזה משהו שאני הייתי רוצה שאנחנו נדבר עליו, שהוא מאוד מאוד חשוב בטיפול, שאני למדתי אותו גם בחודשים האחרונים. נכון שיש את הטיפול עצמו, דיברנו, העברות, התחלה, נכנסים לטיפול, אבל בעצם מה שאני מגלה היום, וכדאי שהרוב יגלו גם, שטיפול בעצם קורה בין טיפול לטיפול. טיפול הוא 45 דקות, 50 דקות, קורה פעם בשבוע בדרך כלל, ומה שהרבה אנשים לא שמים לב, שהטיפול בעצם שמתבצע, הוא בין הטיפולים. והייתי רוצה לשמוע שתרחיבי קצת מהצד של המטפלים, כי אני באמת בשבוע הזה, אני יוצא בכלל מהחדר, אני אשתף, מפורק, תמיד באותו יום שיש לי יום של טיפול, אני לוקח חופש. אני חייב לצאת, לישון צהריים, טיפול שבדרך כלל בבוקר, אני חייב לישון צהריים, אני חייב לאבד את כל מה שקרה לי כרגע, כי קורה המון, ואז אני כל השבוע נשאר עם זה, אני כאילו דרך אגב, אם המטפלות שלי ישמעו את הפודקאסט ויאזינו לו, הם 24 שעות איתי בראש. מה הייתה אומרת? מה אמרה לי? מה זה? וואו. כן, זה אצלי ככה. ומה היא הייתה אומרת על זה עכשיו? ואיך היא הייתה מוציאה אותי מזה עכשיו? ואיך אני צריך לעשות את החשיבה? איך אני מוציא את עצמי עכשיו מזה? על סמך המידע שקיבלתי. אבל איך את רואה את באמת בין הטיפולים האלה? בין הטיפול? אני רוצה להתייחס למה שאמרת, ואני רוצה גם להגיד משהו לריקנות. כי אני מאוד מאוד נזהרת בדבריי לא לייפות את הדברים. זה סופר סופר חשוב לי. ואני לא רוצה רק להגיד שהריקנות היא בהכרח כמו דף חלק טהור. ואני רוצה לשתף אותך אפילו מהימים האחרונים, הנה קצת שיתופים אישיים שלי. כן, אנחנו רוצים. אני עוברת עכשיו איזשהו שינוי, באמת היא שאני כבר בכמה חודשים של הרבה שינויים, מעבר דירה ויציאה לעצמאות בקריירה שלי, מכבש של שינויים חיוביים אמנם, אבל שינוי זה שינוי, ומי כמוך יכול בטח להתחבר. מסכים. וב3 ימים האחרונים, אני חוויתי כזאת ריקנות. עכשיו אני גרה במקום מאוד יפה, אני גרה בגליל, הכל מאוד ירוק ופורח אצלנו עכשיו,
ומהמם ומלבלב. ואני ככה הלכתי ככה בקיבוץ שאני גרה בו, ופתאום הסתכלתי ככה, רואים את התבור מהקיבוץ שלנו, והכל כל כך יפה, ואני מסתכלת ואני אומרת, וואו, זה טבע שאני בדרך כלל רגילה נורא להתפעל ממנו, ולהיות כל כך מוקסמת ממנו, ולהודות לאל, על הדבר הזה שהעיניים שלי יכולות לראות את הצבעים, ואת המרקמים, ואת האוויר, ואני לא מרגישה שום דבר מהדבר הזה. יש פה פער עצוב וקשה בין מה שקורה לי בפנים, שאני לא מרגישה כלום, לא מצליחה להרגיש כלום. את מרגישה הרבה דברים, אבל זה החיבור. נתקל באיזה כמו הד כזה, כן? כמו איזה טק כזה, כמו איזה מטבע שאתה שומע כזה בבאר. לא מתחברת למהות. ופה אני חושבת שזה כאילו תופס אותך, כן? המקום הזה של כאילו, למה יש את הפער הזה? כן, אנחנו כל הזמן, אם ברגע נחשוב על זה, זה מה שאנחנו הרבה פעמים מביאים לטיפול. את הפערים האלה, הפער ביני ובין המציאות. אני רוצה שמשהו יקרה, אני רוצה שהבן אדם השני יתנהג, אני רוצה שאני אהיה, כן? ואנחנו כל הזמן מנסים ליישב את הפער הזה. אנחנו כל הזמן מנסים להדביק אותו. אז לפעמים אנחנו נדביק אותו באיזשהו ניסיון לפגוע בעצמי. למה אני לא ככה, להאשים את עצמי, לרדת על עצמי, לבקר את עצמי, כזה, כאילו, למה אני לא ככה, למה אני לא מצליחה להרגיש, למה אני לא מצליחה להתפעל, כמו שאני מכירה, או שאני אנסה לתקוף את הצד השני, כן, להיות בעמדה התוקפנית, למה אתה לא ככה, למה אתה מתנהג ככה, כן? אז אני רוצה להגיד את זה במקום הזה של כאילו, הריקנות כתחושה, היא לא נעימה, היא קשה, היא תאומית, ובגלל זה אני אומרת שדרוש לא מעט אומץ, ובהרבה עזרה וכלים, להיות מסוגל רגע לשהות שמה, כי שמה קורה הקסם, זה בדיוק מה שאתה אומר, שאתה יודע, בראש אתה יודע, זה יוביל אותי לאנשהו, כן? אני לקראת, כן? זה ככה היה לי חשוב להעביר את זה, שזה לא כאילו יופי טופי. כן, אני חייב להגיד לך איך זה נראה מהריקנות, ממש בוויז'ן ציורי. אותנו, מה שאני שומע, את יודעת, יש סדר בחיים. סיים לימודים, צבא, עבודה, ילדים, חתונה, כאילו יש איזה סדר כזה, כאילו, איך תהיה מאושר, זה נוסחה כזו. בית, מקצוע, ילדים, כסף, זה, וכשיש לך את הכל, אתה אמור להיות מאושר ושמח. את רצית לגור אולי בקיבוץ, לנופים וזה וזה, ואז הוויז'ן הזה קורה, ואז נשבר לך החלום. אתה אומר, רגע, כסף, ברוך השם יש, מקצוע יש, ילדים מקסימים יש, שם מקסימה יש, בית יש, הכל יש, אז למה הכל רע? ואין לך פתרון, אתה יודע את הפתרון, הפתרון הוא שזה מה שאני עושה להסביר אנשים, אתה צריך למלות את עצמך, מבפנים לבחוץ, כמו שדיברנו על הקפה, בפרק הקודם, אתה צריך למלות את עצמך מבפנים לבחוץ, אתה צריך להסתכל על עצמך במראה, לפגוש את עצמך, בלי הגינונים החיצוניים של איזה אוטו יש לי, ואם יש לי כסף, לא, זה לא פוסט בפייסבוק. זה לפגוש את התאומות שלך, ולא החומרי, אלא הגשמי, מה אני ממלא אותי. ואני יכול להגיד לאנשים שאני 10 שנים בטיפול, עוד לא מצאתי את כל מה שממלא אותי, אני כל פעם מחפש ושם, בגלל שאני מרצה, אולי אני אעשה הרצאה גדולה, ואני עושה הרצאה גדולה, והיא באותו רגע מרגשת אותי, ודקה אחרי זה אני ריק. רגע, אז למה עשיתי את זה בעצם? זה לא היה מה שחשבתי והריקנות זה בדיוק מה שאת מדברת עד 3 ימים האחרונים, ככה אני רואה את זה. זה לדעתי גם המגפה של הרשתות החברתיות, שאני מסתכל, יש פומו זה נקרא, נכון? שכולם מבלים, כולם מטיילים, כולם בחול, ואיפה אני? וגם אם אני עכשיו, אם היית פותחת מצלמה, כי הצלחתי לראות בוויז'ן את מה שאת מספרת, היית פותחת מצלמה, אני הייתי מקנא בחטיון, בוא'נה, באיזה נוף היא יושבת? מה היא בוכה? כאילו, ערים, וחלום כזה, כי אנחנו פה עירונים, אני מפתח תקווה, את מאזור הצפון, אצלנו זה פקקים ורעש ועשן, ואת איפה שאני הייתי חולם להיות, ועדיין לא מצאת בזה נחמה. נכון מאוד. באותו רגע, להפך, זה רק משקף לך כמה אתה, כאילו, הבפנים שלך לא... זה רק מעצים את הריקנות. נכון. אבל איך בסוף, כאילו, אולי גם דרך ה-CBT, הרי CBT, בוא נרחיב 2 מילים על CBT למי שלא מכיר, מה השיטה אומרת? אז אני רוצה להתייחס לזה, אבל גם שאלת אותי משהו מאוד חשוב על משברים בטיפול. אולי נחזור לזה, מה אתה אומר? נתחיל מה-CBT ותשליחי את זה אחר כך. יאללה.
כי ה-CBT הוא נורא חשוב, נכון. זה מה שאני נתקלתי בו, אני חייב להגיד לך בפעם הראשונה לפני איזה שנתיים, לגבי אחד הילדים שעשה, אני תמיד סקפטי, בשבילי הכל זה לא יכול לקרות, הכל זה חרטה, מה שעבר הילד הזה בשנתיים ב-CBT, וואו, מה אתה אומר? איזה כיף? וואו, וואו, וואו. לכן אני רוצה שתגידי כמה מילים על CBT, איך זה מוביל אותך בטיפול, ואחרי זה נדבר על המשברים בטיפול, ומשם נגיע לסיום טיפול. וואו, יש לנו הרבה. כן, ויש לנו מעט זמן כמו תמיד. ומעט זמן. טוב, אז אוקיי, אז CBT. טוב, אז קודם כל אני אגיד שאני עובדת סוציאלית קלינית, זאת אומרת שהבסיס שלי הוא בסיס של ידע דינמי, דווקא, כן, מהגישות הדינמיות, ובעיניי זה סופר סופר חשוב כדי להחזיק טיפול, בדיוק כמו שדיברנו גם פרק קודם, ועכשיו אנחנו רוצים מדברים עליו, הנושא של יחסים, של העברות, וזה משהו שאגב, אנחנו מדברים על מאחורי הקלעים, אנחנו כל הזמן לומדים, וכל הזמן קוראים, וכל הזמן מתייעצים, ומודרכים, וזה חלק מלהיות מטפל. ממשבר משפחתי שהיה ברקע, לאט לאט הרגשתי שאני בעצמי מפתחת חרדות, קושי לישון, מחשבות טורדניות, רומינציות. מי שלא מכיר, רומינציה זה מחשבה מעגלית שחוזרת, ומאוד מאוד מעייפת, מאוד מדכאת. ואז הגיע 7 באוקטובר. 7 באוקטובר, מה שנקרא, בעט אותי חזק, כמו הרבה מאיתנו, כל אחד במקום האישי שלו, לתוך התהום הזאת. ואז כבר ממש הגעתי למצב לא יודעת אם אתה מכיר את ההרגשה הזאת של כאילו כמו רעל זורם לך בדם, אתה מכיר את זה? כמו חשמל, כמו זרמים כאלה בגוף מרוב חרדה. מכיר את זה? אני חייב להגיד לך, מכירה את זה שיש אומן חושים שעולה ואומר, לפני הקסם אנחנו אין בינינו היכרות, נכון? נכון. לא תיאמנו לפני. לא. אני צמרמורות, הסיפור שלנו, הוא כאילו לא בנוע, הוא לא דומה בזה, אבל את לא מבינה כמה, אם היית מכירה את ההרצאה שלי, את הסיפור שלי, אנחנו על אותו דבר. וואו. אני גם עבדתי פה קרוב בתל אביב, ואני מספר את זה בהרצאה ממש בפורטרוט, הייתי הולך כל יום עצוב לעבודה, והייתי נועל את עצמי במשרד, כי אני אחראי על כמות גדולה של עובדים, בוכה את החיים שלי במשרד, וכשאני צריך לצאת אליהם, כמו סופרמן יוצא, ובן אדם אחר, מתפקד, מה זה המנהל החלום? וואו. ואני ואת נשברנו באותו מקום. תתפלאי, תראי, זה לא יאמן, יש לי צמרמורת בגוף שאני מדבר איתה עכשיו, אני באמת, אני כאילו את מדברת ואני אומר, מה, היא עקבה אחריי או משהו? כאילו, איך היא יודעת? אותו הדבר, אצלי זה קרה גם, אני יצאתי ואז הלכתי להיות עם הבן האמצעי שבדיוק האישה הייתה בחופשת לידה, נשארתי איתו ונהיה לי כמו דיכאון אחרי לידה כזה של גברים. וההתרסקות שלי הייתה אותו דבר, ואז היה גם קורונה. זה ממש משיק למה שאת ספרת, אני כאילו, את לא צריכה להסביר לי, אני אומר לך, אני בהלם כאילו, על אותו דבר, ואני מספר בהרצאות, ומשם תמשיכי, אין ניתוק בין נפש לגוף. אצלי הגוף קרס, הנפש קרסה קודם, ואז הגוף. זה יכול לקרות לכם, ואני מדבר על זה כל הזמן בהרצאות. אם אתה נמצא במקום שאתה לא צריך להיות בו, משהו יקרוס. או הנפש או הגוף או שניהם ביחד, אחד יפיל את השני. וזה בדיוק מה שאת מתארת. את שואלת אותי ואני חייב להגיד לך, הפתעת אותי, אני בצמרמורות. זה אחד על אחד הסיפור שלי, כאילו. סביב המשבר התעסוקתי, סביב המשבר הזה שאתה מושך ואתה במקום הלא נכון, וזה מאוד מתחבר על מה שדיברנו לפני זה בתאום. אתה נשבר כדי להיבנות. ועכשיו סיפרת לנו את השבר, תספרי לנו את הלהיבנות. ואז באמת 7 באוקטובר, כמו שאמרנו, ואתה יודע, אנחנו לא צריכים לספר פה, כל אחד שמקשיב לנו, בטח זה פגש אותו במקום העגום שלו. אין ישראלי שזה לא פגש אותו. בדיוק, אין כזה דבר. אין. והדבר היחידי, שאני הצלחתי לשמר בשבועיים האלה בבית, שאתה יודע, אני לא יודעת אם אתה זוכר, הילדים היו בבית, וכאילו זה היה כזה שבועיים של כאילו... כאוס מוחלט. עצירה מוחלטת של החיים, ואני בזמן הזה עוד צריכה לפגוש מטופלים בזום, ואז, הדבר היחידי שהצלחתי לשמר, שהמשכתי לעשות ספורט. אוטומטית, זה משהו, אני המשכתי לעשות את ההליכות שלי, כל יום הלכתי, זה לא עזר. אבל אני המשכתי. זה טיפ מצוין של משהו אחד תפקודי שאתה שומע, דווקא זה טיפ מצוין. בדיוק, משהו אחד, בזה אני נאחזתי, את זה אני המשכתי לעשות. אני אמשיך ללכת, גם שזה לא עוזר, לא משנה. אני יודעת בראש שלי שמשהו זה עושה. ואז החלטתי, אגב, וואי, זה תהליך
אולי יום אחד בפרק אחר אני אדבר על זה, אבל אני החלטתי להיעזר. החלטתי לרדת מהמקום מהאולימפוס. הזה, מהאולימפוס של אני המטפלת. המטפלת, שלא צריכה כביכול באותו רגע, אני עוזרת לאחרים, אבל לעצמי אני לא יכולה. והשתתפתי באיזה, אתה יודע, זה היה כזה כל מיני כאלה, כמו מפגשי זום חינמים כאלה, שזה. אז השתתפתי. כל שנייה היה משהו דומה כזה. בדיוק, היה מלא כאלה. ואפילו אני עשיתי איזה אחד כזה, עכשיו שאני זוכרת. כל מטפל ניסה זה, גם מתמודדי נפש ניסו להביא, כל אחד ניסה להביא מהניסיון שלו, שכולם בכאוס מוחלט. שכולם בכאוס. כולם מנסים לעזור לכולם, פחות או יותר. בדיוק. אז אני השתתפתי במשהו כזה, והיה לי מה זה, ואני פותחת את הזום, ננעלת בחדר, כן, בעלי עם הילדים בסלון, שנייה רגע שלא יראו אותי בוכה, כי כבר הילדים שאלו אותי, אמא, מתי את מפסיקה לבכות, כאילו כזה, ננעלת, מהרגע שפתחו את הזום עד שהוא נגמר, לא הפסקתי מרורים, בכי, שוטף, ואני בקושי מצליחה לדבר מרוב שאני פוחה את עצמי, ואנשים שרואים אותי, ואני אומרת, אני מטפלת וזה, אומרים לי, שהם מקנים בי על זה שאני בוכה, כן? כאילו, אנשים היו ככה באיזו דיסוציאציה מסוימת גם, ואני בוכה, ושרתי שם שלולית על השולחן, ומשם קמתי ואמרתי, זהו, מפה אני מוציאה את עצמי. אף אחד לא יעזור לי. אם אני לא אוציא את עצמי, אף אחד לא יעזור לי. באותו יום נרשמתי ללימודי CBT, שרציתי כבר המון שנים, כאילו כבר איזה כמה שנים שהסתובבתי סביב זה שאני רוצה, אבל לא, וכן וזה, נרשמתי. זה היה ברגע האחרון, דחו את הלימודים בגלל המלחמה, זה עבד לטובתי הדבר הזה, קיבלו אותי, גם, אני לא יודעת איך, כאילו, קיבלו אותי כזה ברגע האחרון, מן הלאה, וה-CBT הציל לי את החיים. וואו. הציל לי את החיים. אני תוך כדי הלימודים האלה, גם הייתי מטופלת בעבר ב-CBT, אבל להתעמק ולהתנסות, כי חלק מהלימודים זה להתנסות על עצמי. פשוט, קודם כל, הוציא אותי, גרם לי לזהות את המחשבות האוטומטיות שאני חושבת ונהגתי לחשוב כל חיי. לימד אותי לחשוב מחדש, לאמן את המוח שלי, לחשוב לטובתי. זה קצת נשמע כזה טכני כזה, מה שאני אומרת עכשיו, אבל זה מאוד מאוד עמוק. יש את המשפט החזק הזה, תמיד מי שלא יודע, קחו את זה גם לא בטיפול, fake it till you make it. ככה כנראה המוח שלנו עובד, כנראה לא סתם המציאו את המשפט. זה בדיוק מה שאת מתארת, כאילו, תתחיל קודם כל במשהו אפילו שאתה לא מאמין בו. מישהו אמר לך, כנראה הוא חקר את זה לפני, וזה באמת גישה שאני גם מאמץ בתור מטופל. קודם כל, עזוב את הביקורת, תתחיל, לך עם הבן אדם, עם האיש מקצוע, הכי הרבה יצא מזה טוב. רע לא יכול לצאת מזה, אז זה משהו שאת מתארת בדיוק עכשיו. אז זהו, שאני חושבת שהרבה אנשים שוגים, כשהם חושבים ש-CBT זה איזושהי שיטה מאוד מאוד טכנית, פרוטוקולית. בוא נגיד ממש להגדרה, CBT זה טיפול התנהגותי קוגניטיבי. אנחנו מדברים בעצם על טיפול בקוגניציה ובהתנהגות. כשאנחנו בעצם מדברים על CBT, אנחנו מדברים על איזושהי פורמולציה, שתמיד מתחילה מאיזה אירוע, כן, שהוא הטריגר. הטריגר הזה מפעיל אצלנו איזושהי מחשבה. הרבה פעמים אנחנו לא ערים למחשבה הזאת, לפעמים אני עובדת בטיפולים, כמה פגישות רק כדי לזכך ולזקק את מה עבר לי בראש, כי מה שקורה, אנחנו מרגישים את הרגש הרבה פעמים מאוד מאוד חזק, ואת התחושה בגוף, נכון, דיברנו גם על תחושת גוף. נכון. אז את זה אנחנו מרגישים מאוד מאוד חזק, אבל את המחשבה אנחנו לא תמיד שומעים. מה עבר לי בראש? והרבה פעמים זה מחשבה אוטומטית. המחשבה היא גם אוטומטית והיא גם מודבקת עם עוד כאילו מיסוכים. תסביר למה את השאלה. זאת אומרת, אני יכול לחשוב משהו אחד, אבל אני שמתי את זה כדי להגן על עצמי, המחשבה הזו מגנה עליי, אבל מאחוריה מתחבא הגרעין האמיתי, שאו שאני לא רוצה לספר אותו לעצמי, או שלא שמתי, זה כזה? אז זה את מתכוונת? יפה. אז אני אנסה להסביר מה זה אומר, בלי להיכנס לזה יותר מדי, כי זה באמת מאוד מאוד קצת מורכב להסביר, אבל מי שיצליח, וואלה, כל הכבוד לכם, כן. תראה, יש לנו בק, שהוא בעצם האדם שהתחיל את ה-CBT, כן, שהגה את הדבר הזה, בעצם מצא שיש 10 מלכודות חשיבה שחוזרות על עצמן, אצל כל אדם. אוקיי? 10 מלכודות חשיבה. עכשיו, יש סוגים של מלכודות חשיבה. אני אתן ככה דוגמאות. למשל, במלחמה, אם נחזור רגע למלחמה, הרבה אנשים הסתובבו עם המחשבה של, זהו, זה הסוף.
הכל יקרוס, לי היה את זה, כן? אני שמעתי את זה, וואו. זוכרת שהתקשרתי לחבר, אמרתי לו, תקשיב, זהו, זה נגמר. אנחנו כולנו הולכים למות. זה זהו, המחשבה שכולם עבר סוף לה בראש. העולם. וזאת מחשבה נגיד קטסטרופלית, שהרבה אנשים עם דאגה, נקרא לזה גד, דאגה מוכללת, כן? נכון. יש אותה של, התסריט הגרוע ביותר יקרה, כן? הכל ייהרס, זה בטוח לא יצליח, אם אני אלך לשם אני אמות, אם כן, אני אומרת את זה עכשיו הכי זה? אני צוחק כי זה פוגש אותי. כן, יפה מאוד. אותי ואת הסביבה שאני מכיר מקרוב, אנחנו מתנהלים ככה, וצריך מעולה. תמיד לזכור ש80% מהחרדות שלנו לא מתממשות, אבל זה הדרך יפה. חשיבה. אז זהו, אז זאת למשל מלכודת חשיבה אחת. עוד מלכודת חשיבה שאגב יש הרבה בדיכאון, אנחנו מכירים מצוין, זה תיוג. אני טיפשה, אני מטומטמת, אני מוזרה, וואו. אני לא מוצלחת, אני כישלון. כישלון ודיכאון, וואו, זה הולך, חברים מצוינים. אז זה מה שאנחנו, יפה, במרכאות. במרכאות. זה הכי קל, כי כאילו אתה אומר, תשמע, דיברנו על מה שצריך להיות, אני לא עובד, אז מה אני? יפה מאוד, וואו, זה ממש אני לא סוגיה. מתפקד בבית, אז איזה אבא אני? אני לא, אז מה אני פוטנציאל? אז אתה אומר, לפחות גם נשים על זה איזה תיוג חמוד, אני כישלון, אני אפס, נכון. וזה מכסה את התוצאה כאילו. את- ואז האנשים שואלים אותי, אני לא צריך להתגונן, אני אומר להם מה אני, יפה. בלי לדעת מה זה עושה לי פנימה. מעולה. אז התיוג הזה, אגב, הוא גם יכול להיות מופנה כלפינו, הוא גם מופנה כלפי אחרים. נגיד, אשתי לא קמה בוקר לעזור לי עם הילדים, איזה עצלנית היא, איזה כפויה טובה, איזה, כאילו, מתחיל בזה. מה קורה לנו במצב הזה? אנחנו בעצם, כאילו, זה כמו כזה רתיעה כזו על סוס, אנחנו מסתכלים על העולם בתוך, אוקיי, אני מוזר, אני כישלון, תן לי משהו טוב. מהפריזמה שלי, יאללה. אני אפס, אני אני לא אפס, מעולה. מוצלח, לא ממש פוטנציאל. מצוין, אני אפס, אחלה, מדהים. אני אפס, עכשיו כל מה שייכנס לשדה הזה יוכיח לי שאני אפס. כי שמתי את התבנית הזאת שצריך להוכיח את עצמה. בדיוק, שמתי את הכותרת הזאת. עכשיו, כשאנחנו מבינים שיש לו פה מלכודת חשיבה, שהיא שכיחה, יש לה שם, תיוג, אז אוקיי, זה סוג של תהליך, כן, זה מה שאנחנו עושים ב-CBT, רגע לזהות. עצם הזיהוי הוא 80%, באמת, 80% מהדבר הזה זה רגע לזהות. הנה במחשבה הזאת, נגיד אצלי זה היה אני מטומטמת, כן? אני מטומטמת. העוגה לא הצליחה לי, איזה מטומטמת אני. כן, לא אתה נורא, אתה המתכון. לא קשור בכלל. לא היכולות הקולינריות. כן, איזה מטומטמת. אז נגיד אצלי המטומטמת עבד, ופתאום אני מזהה את זה, רגע, הנה זה בא, אוקיי, אני יכולה לחייך לדבר הזה ולהגיד, רגע, אני באמת מטומטמת? אוקיי, אולי זה לא הצליח לי הפעם, אבל וואלה, עשיתי 2 תארים, בהצלחה סבבה. כאילו להתחיל להביא משהו כנגד לזה. כאילו להתחיל להראות, בדיוק, האם יש ראייה שסותרת את המחשבה הזאת, את ההנחה שלי, בדיוק, מתחילה, עכשיו זה כבר אנחנו נכנסים לאיך לטפל בזה, אבל מעצם זה שאנחנו נזהה בתוך המעגל הזה, שוב אני חוזרת, כן, אירוע, מחשבה, רגש, תחושה בגוף, ואז התנהגות. אז אנחנו יכולים לשנות את ההתנהגות, אנחנו יכולים לשנות את המחשבה, שוב, לא להפוך לחיובית, חס וחלילה, חס ושלום, אנחנו לא מנסים להפוך לחיובית, אנחנו מנסים לחשוב הגיונית, כי רוב הסיכויים שלא אני ולא אתה, לא או טיפשים, או כישלון, או אפס, נכון? אנחנו מורכבים מכל מיני, ואנחנו רוצים רגע בתוך המקום הזה, להרחיב את הראייה שלנו, להרחיב את החשבה שלנו, כדי שהרגש שלנו, ותחושת הגוף שלנו, וההתנהגות לא יהיו פועל יוצא של מלכודת החשיבה. האם אתה חושב שהייתי ברורה בהסבר שלי, או שזה היה נורא ארוך ולא ברור? לי אישית זה היה מאוד ברור, כי אני פועל ככה, אני מטופל ככה בלי שאני יודע, כי זה אני באמת בדיכאון, אתה בעצם נכנס לבועה שחורה, חלק מההגדרות של דיכאון זה הכל שחור ולבן, אז כל איזה שטות, נשפך לך משהו, וואי, איזה כישלון אני, איזה קלאמזי אני, זה ככה, מה שאמרנו, מה שאתה שם בפנים זה מה שיוצא ממך, ולכן אני מאוד מאמין בדבר הזה שקודם כל, אמרתי, מבפנים לבחוץ, המחשבה החיובית, התיקון של הדברים, זה גם דרך שמצליחה, אז כנראה מי שעשה את זה יודע מה הוא עושה, ואני עוד פעם נעשה כמו שעושים בטיפול, וכמו שעושים בפרק קודם, הזמן רץ לנו, ואנחנו עומדים לסיים עוד פרק, תתפלי. אני לא מאמינה לך. כן, לא רק שאנחנו לא מאמינים, אני אגיד לכם משהו ככה, עוד פעם, כל הפודקאסט הזה הוא מאחורי הקלעים, כשישבנו על הפודקאסט אמרנו, וואו, איזה נושאים יהיה לנו לדבר, ואיך נמצא על מה לדבר, ואיך נדע להעריך על כל מה שנרצה לדבר, אז בואו רק מאחורי הקלעים, התחלנו את הפרק ברצון לדבר על משהו,
הגענו להמון המון דברים נפלאים, וזה המטרה. אני לא עניתי לך על ההחזקה של המשבר, אני חושבת שזה ממש חשוב לדבר על זה. אנחנו ניתן עוד דקה על החזקה של המשבר, כי אגיד לך, לא הגענו עוד לכל הפרידה וזה, ויש לנו עוד פרקים ועוד נעשה בעזרת השם כמה שיותר. הנושאים הם, אני גיליתי היום, אינסופיים, בגלל שאנחנו באים מעולם התוכן הזה, והוא נורא מרתק אותנו, ואי אפשר להגיד אותו תמיד על רגל אחת, כי כל פסקה בחיים של מישהו, לא סתם אנשים נשארים בטיפול שנים לפעמים, כי לפעמים משהו אחד יכול להחזיק אותך שנים, לא פודקאסט של 40 דקות, ולכן תני לנו את הסינק הזה, ואנחנו נשאיר אותם במחשבה על הפרקים הבאים שיהיו על פרידה ועל גבולות ועל כל מה שגם אנחנו מזמינים אתכם להציף אותנו, ונוכל לדבר על זה. אוקיי, אז אני כן רוצה להגיד משהו על המשברים. כשמטופלים עוברים משבר, אז אתה יודע, אני באופן, באישי שלי, זה משתנה ממטופל למטופל, ברמת, נקרא לזה רצף, הייאוש, חוסר האונים, האכזבה שאני חובה ביחד איתו. והרבה פעמים אני רגע, שוב, אנחנו חוזרים לנושא הזה, החשוב והמהותי של העברה. כי אני תמיד זוכרת שחלק ממה שאני חובה כרגע גם הוא חווה. ואני תמיד שואלת עצמי עד כמה אני מיואשת, כאילו במרכאות ממנו, ועד כמה אני חובה את הייאוש שלו עצמו, מעצם זה שהוא כרגע בנפילה. והמקום הזה של כל הזמן להחזיק את התקווה, ולזכור שהוא זקוק לתקווה הזאת ולהחזקה הזאת, ושזה בסדר, וגם לנרמל ורגע לתקף את זה של נכון, עכשיו קשה, אבל בוא נראה מה יש לרשותך כרגע, מה קורה לך שמה, באיזה, כאילו עד כמה אנחנו יכולים לשהות שם, באומץ רב, ולדעת שאתה לא תתמוטט מזה, שזה רק משבר בדרך נכון, זה אני אגיד גם קורה בטיפול שיש בו אמון, ואתה שלם איתו. המילה עכשיו, נתקלתי גם ברשת, שזה באמת דבר שאני משתמש בו הרבה, עכשיו לא טוב לי, עכשיו לא זה, אבל זה לא, כמו שאמרנו, צובע את הכל, וזה מאוד מאוד קריטי, שאנשים ידעו באמת, שמה שהם מדברים זה באמת הכוח, ובאמת מה שמשדרים גם למוח שלהם, זה מה שיכול לחזק אותם או להוריד אותם. מה נגיד לפני פרידה? אני קודם כל אגיד לך שעוד פעם, גם בפרק הזה נורא נהניתי מהידע, ואני אגיד גם מהצד ההפוך על כל מה שאמרת, מבחינת מתמודד, שמאוד מרתק לשמוע את הצד השני, והיה ברור לי מההתחלה לפני זה שאנחנו עושים משהו שבאמת יכול רק מאוד לרתק, כי כל אחד יש לו זווית, והשני יכול לתת את הזווית שלו, אז אני עוד פעם נתרמתי ולמדתי המון, וכנראה אלמד עוד בעתיד עוד הרבה דברים, וזהו, ואני אגיד תודה לכולם שהקשיבו לנו, ואנחנו מזמינים אותם עוד פעם, לכתוב לנו ולרשום מה מעניין אותם, ושיעניין אותם לא פחות מה שעניין אותנו. שוב, אני ממש רוצה, קודם כל אני ממש נהניתי, ואתה יודע, אם יש משהו שאני זוכרת, היה התקופה התנדבתי באנוש, וכל הזמן הסתכלתי על זה של כאילו, אני לא כזה שונה, אנחנו לא כאלה שונים. לא. אנחנו לא שונים. מסתבר שלא בסוף. לפעמים פשוט כולנו בני אדם. כולנו, בדיוק, לפעמים פשוט אני במקרה יושבת על הכיסא הזה, והוא יושב על הכיסא ההוא, ובאמת זה, אנחנו כולנו חווים דברים דומים, ואני מה זה נהניתי. תודה רבה. ואני מה זה מזמינה אתכם לרשום לנו שאלות וכיווני מחשבה, והלוואי שתתרמו מזה. כן, וניפגש במהרה. במהרה. תודה רבה לכולם.